בארץ אנחנו נפגשים באלימות ביום יום. יש לנו הרבה חבר'ה שהם חיילים של בצה"ל, שנפגשו בכל מיני סיטואציות. היום יום שלנו אפוף ביותר אלימות מאשר אני חושב בכל מקום אחר בין המקומות הכי בעולם. אז אני חושב שהקפוארה היא כלי מאוד מאוד טוב, כי הוא הופך את האלימות, הוא מנתב את האלימות. זאת שנמשך למוזיקה, והיה עושה רק חוג של נגינה בכלי מסוים, או מישהו שרק היה מחפש את הקטע של הלחימה, קפוארה מאגדת בתוכה את הכל. אז ילד יכול להיכנס לחוג ולהימשך יותר לחלק הזה, לחלק הזה, לחלק הזה, ואז החיים, או הקפוארה, משלימים אותו והופכים אותו. את הפחדן קצת הופך אותו להיות יותר אמיץ. הזירה, אם זה זירת אגרוף או זירת ג'ודו, אני עולה עם מצב רוח אחד. אני עולה עם מצב רוח אחד וזה להילחם או למות, לנצח או להפסיד. ובקפוארה יש לנו את הכלי הנגינה המוביל שלנו, שזה הבירימבאו. אני צריך לעלות עם הרבה מצבי רוח. אז לפעמים המצב רוח שאני צריך לתעל הוא מצב רוח קצת יותר אקרובטי, לפעמים קצת יותר ערמומי. אז העצבים שלי, אני יכול להשתמש באני שלי, וגם כן לנסות לתעל את זה לסיטואציה מסוימת. הבירימבאו קובע ככה, אני מרגיש ככה, והחבר מצד שני יכול להיות חבר בן 90, יכול להיות חבר בן 5. זאת אומרת, יש לי מגוון סיטואציות שאני חייב להתמודד איתן.